שיירה ארוכה. אמנון, תסתכל, שמה מצד שמאל, למטה יש לך את העניין של המראות. אתה רואה את זה? פה? לא, הכפתור יותר למעלה. איפה שיש חיצים, 4 חיצים. זה בסדר, זה הכיוון של המראות. אוקיי, אבל אז תסתכל אם יש כפתור ליד שאתה לוחץ והוא מחזיר אותם. ואיילת השחר. זה את המראות, אני מדברת על... זה בכלל לא נראה... צריך ללכלך את האוטו עכשיו, מה יהיה? זה לא נראה מראה של מתקפלת. זה נראה עד לפה יהיה לך שחור, עד לפה יהיה לך בוץ כאן. עד פה מים? תשמע אותי, כנס ברוורס. כנס ברוורס, תשמע אותי. מה אתה אומר? אז המים ילכו הפוך. אבל אתה לא מלא מים, בסדר. בוא נלך ברגל ענת, בא לך? חברת חשמל. היי. והיה לה טלפון, אם לא אכפת לך. מה אמרת? היא מדברת בטלפון ואתה אומר לה היי. חשוב. לא למה.